אחד אני פותח, והשני יהיה בהגרלה. יובה בובה, כאן חמסין, ויש לנו סרטון פופיט והגרלה על פופיט, ופופיט מגניב ברמות, אז בואו תראו. אז כמו שאתם יכולים לראות, זה פופיט בצורת אמונגס, חברים, עליו יהיה הגרלה היום בסרטון. תראו את הסרטון מההתחלה עד הסוף, כדי לא לפספס מה שלב ההגרלה. ובנוסף, תסתכלו, כל מיני פיג'י טויסים הבאתי לכם, כמו ספינר מגניב, אינפיניטי קיוב, ופיג'ט קיוב. קניתי את זה בערך לפני 4-5 שנים, שזה רק נכנס לארץ. זוכרים אתם עם הספינר ביחד? אז חברים, זה הכל מהאוסף שלי. כל מי שחדש בערוץ ועדיין לא נרשם לערוץ, זה הזמן לעשות, כי זה אחד מהשלבים של הגרלה. אז חברים, סאב, לייק, פעמון, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. אוקיי חברים, אז כמו שאתם יכולים לראות, הגענו לשולחן הבוקס, כמו יש לי פה מלא דברים. כל זה אני קניתי מלפני 4-5 שנים, זה ממש מגניב היה. אבל לא צילמתי על זה, אמרתי, וואלה, זה עבר, בדיוק עכשיו זה הזמן להראות לכם מה יש לי באוסף. אתם יודעים שאני אוסף אנטסטרסים, ויש לי מלא אנטסטרסים, מעל 100 אנטסטרסים. כל מי שלא ראה את הסרטונים שלי על אוסף, אז יכולים ללחוץ פה בתגובה מוצמדת, ולעבור לשם, יש לי פלייליסט שלם של כל פעם אני עשיתי 10-10-10, ודברים מגניבים שאין אותם היום, קשה למצוא אותם, אבל יש דברים חדשים שאולי אם הסרטון הזה יגיע ל-500 לייקים אני אקנה עוד אנטסטרסים ואראה לכם. סבבה, אז יאללה, בואו נראה קודם כל את פופיט, עליו מה מדובר שאני רוצה לעשות הגרלה. קניתי 2 כאלו, אוקיי? אז אחד אני פותח והשני יהיה בהגרלה, אוקיי? הנה פופיט ממש מגניב, כמו בצורת המונגס, כולם אוהבים את זה, נכון? הנה בבקשה, מקשיבים? יפה. אז סבבה, ובואו נראה, יש לי ככה, אינפיניטי קיוב. מה זה אינפיניטי קיוב של פיג'י טויס? זה בעצם משחק, אינפיניטי זה אינסופית, אז אפשר לשחק איתו אינסוף, תסתכלו. אפשר ככה לעשות, אפשר ככה, אפשר פה, אפשר פה. קוצור, איך שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לסדר אותו, אוקיי? אתם רואים? זה נקרא אינפיניטי קיוב. פעם זה היה ממש להיט, וכמובן היום אפשר להזמין הכל מאליקספרס. אז כל מי שירצה, קישורים האלו אני נשים פה מתחת לסרטון, באליקספרס תזמינו בלי בעיה, אוקיי? ספינר רגיל לכל דבר, הנה בבקשה, זה של פעם היה, אתם רואים? הנה כתוב ספינר, היג'ט ספינר. היה ממש, היה מגניב כזה, היה פצות, כל מיני דברים. כמו עכשיו בדיוק, הוא חוזר עכשיו לעונה, אבל גם ראיתי גם ספינר וגם פופיט ביחד. ראיתם דבר כזה? אם לא, אז אני כמובן אני אקנה. רק הכל שאלה אם תאהבו את הסרטון או לא. אוקיי? אז זה ספינר. יש לי ספינר אחר. תסתכלו איזה מגניב. זה ממש זה, גם מאלי אקספרס הזמנתי. הוא קצת פגוע, אבל אם מסובבים אותו, אתם רואים? הוא קצת נתקע פה. אבל הוא, ברגע שמסובב אותו, הוא אופה, נפתח. תסתכלו. אה? איך הספינר הזה יפה? רק שהוא קצת פצוע, כאילו הוא נתקע, כאילו אי אפשר, פייד דאכלס, זה לא באמת אמיתי, כאילו אומרים שאי אפשר לחתוך מזה, אבל ממש מגניב, אה? יפה, אוקיי? זה יפה, ממש יפה, אוקיי, טוב, זה אחת, ובואו נפתח עוד אחת. הנה, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה, זה כמו פאזל, נכון? זה כמו פאזל, תרשמו למטה בתגובו איזה פופיט, באיזה צורה יש לכם, כי זה מעניין. כמה צורות סך הכל יש? מישהו רשם לי שיש 22 למישהו. וואלה, זה אותו דבר או שדברים שונים, אוקיי? זה פאזל. אני חושב אולי אפשר לקנות עוד ככה 4 כאלו ולעשות באמת כמו פאזל. מה אתם אומרים? יפה, נכון? אוקיי. ופיג'ט קיוב, היום גם נכנס לתחום, אבל זה מיני פיג'ט קיוב, זה ממש קטן. יש שם גדול וזה כזה חמוד, נחמד קטן, זה גם אפשר לשים אותו, הם רואים? אתם רואים פה? וזה אפשר לשים אותו כי מחזיק מפתחות. אז יש פה את הסטיק, מפסק, כפתורים, כל הדברים האלו, ו... הנה יש פה עיגול, כן, וסתם מקום כזה לזה, לאצבע. אוקיי, זהו, זה הפיג'ט קיוב. פעם זה היה להיט ממש, מי שהמציא את זה עשה מיליונים על זה, שתדעו. אוקיי? יאללה, בואו נחזיר את זה. וכמובן אחרי פיג'ט קיוב, דה דרך אגב נכנס לפני ספינר, אחר כך זה השתנה קצת והמציאו פיג'ט סטיק חברים, שזה גם הם רצו לשבור את הספינר אבל לא הצליחו. קניתי, אמרתי וואלה אני אקנה, אני קורא, תסתכלו מה בעצם המשחק הזה היה, פשוט הם עבירים, הופ, תופסים, הופ, תופסים, זהו, זה כל המשחק הזה.
אפשר 2, אפשר 1, אתם רואים? זה סתם חתיכת עץ כזה, שיש פה גומי בצדדים, ובבקשה. בטח מלא מכם שכבר ראו את הדברים האלו של פעם, מכירים את זה? לפני 5 שנים אולי, חלק מכם היו גם קטנים, לא זוכרים את זה, אבל הנה, בבקשה, זה נקרא פידג'ט סטיק. אתם רואים? פידג'ט סטיק. אוקיי? סבבה. ופופיט אחרון להיום, לפני פתיחה ממש מגניבה של ספינר, אומר לכם. זה, אוקיי, אז תסתכלו, יש לי פה מתומן, נכון? אבל מה יפה? חצי שחור כזה, חצי ורוד, וואלה, מגניב. והוא קשה, דרך אגב, עשו. ותודה רבה לכולם מי שרשם לי הדבר הזה, נכון, זוכרים את זה? שזה סימפל דימפל, כמו שאומרים, אז זה יפה מאוד, דימפל סימפל או סימפל דימפל. איך שתקראו לזה, זה תודה רבה שמי שנרשם לי את זה, מלא אנשים רשמו, כל הכבוד. ואני עוד פעם אני אומר, הנה זה בשבילכם. עכשיו אני אומר, מה שלבי הגרלה שצריך לעשות? קודם כל, צריך להיות מנוי לערוץ שלי, כל מי שעדיין לא עשה, אז זה הזמן לעשות, עשה פעמון. לייק לסרטון ולרשום למטה בתגובות איזה פופיט יש לכם. רק לפי התגובות האלו, רשום, יש לי פופיט צורה כזאת, יש לי פופיט צורה כזאת, סבבה? כל מי שירשום את זה, הוא ישתתף בהגרלה. אז חברים, מכל מי שהגיע עד לפה, שתדעו מה צריך לעשות בשביל לזכות איני חדש, פופיט הזה. ו... ספינר ממש קטלני, ממש אני אוהב אותו, הוא מזמן אצלי. זה, תסתכלו, אפשר להרכיב, אפשר לשחק, אפשר פה, אתם רואים, אפשר להוריד צלעות, ותסתכלו, אפילו הוא בא ממש כזה יפה, והוא ברזל נטו, כבד, ותסתכלו איך הוא מסתובב, ממש, כאילו, מלא זמן הוא מסתובב, אה? קטלני, נכון? אז זה חברים, פידג'ט טויסים להיום, יש לי מלא אותם, אז כל מי שירצה כמובן 500 לייקים ואני אקנה עוד מלא דברים ואני גם אביא, אוקיי, סבבה, מעלי אקספרס או מאיפה שאתה תרצו. ויאללה, אל תשכחו, סאב, לייק, פעמון ותגובה, יש לי פופיט בצורת לב, בצורת פאזל, בצורת תפוח, עוד כל מיני דברים כאלו, סבבה, אז יאללה חברים. אז עוד שבוע אני אכריז את הזוכים בסטורי, גם באינסטגרם וגם ביוטיוב, אז תעקבו אחריי, אל תשכחו. יאללה, אם אהבתם סרטון, שימו לייק של מנחים, תרשמו לרוץ אפילו פעמון, כמובן אל תשכחו לשתף את זה לחברים, הכי חשוב, נגיע ל-500 לייקים, יהיה עוד מלא דברים טובים, יאללה, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.